שמונה בבוקר היום, כך נראתה תחנת רכבת ההגנה בתל אביב. קיבלנו באמת אין ספור תלונות. אנחנו וכל האנשים אומרים אנחנו בעד העבודות ובעד התקדמות, אבל אי אפשר לעשות עבודות ובמקביל לעצור לחלוטין את התנועה. קו הרכבת החשמלי מירושלים לתל אביב, זה שהיו בו דחיות רבות בעבר, וזה שאמור היה להיות מחושמל כבר מזמן, עדיין בעבודות. ייתכן שזאת הסיבה שבמשרד התחבורה התלבטו אם לבצע את החיבור עד תחנת סבידור בסופי השבוע, מה שיוביל לעוד דחיות או במרוכז. בסופו של דבר התקבלה החלטה לפני שבועיים בלבד לבצע את העבודות בכמה שבועות. נבצע בשבועות הקרובים האצה משמעותית בפרויקט. במסגרתה יחולו שינויים זמניים בתנועת הרכבות בקו באר שבע, ראשון לציון, משה דיין ורעננה. כלל התחנות בארץ יישארו פתוחות וינתן שירות רכבתי לכולן, וכן יתוגברו קווי רכבת חליפים. אבל התוצאה היא שקו הנגב המערבי למשל, אחד מקווי הרכבת העמוסים, השתנה למעשה והשינוי יפגע גם בנוסעים בקווים רבים אחרים. לפנות בוקר נסגרה מסילה אחת בציר איילון, הציר העמוס ביותר של הרכבת, וזה שינה כמובן את כל תמונת העומסים בגוש דן. הרכבות היו מאוד מאוד עמוסות, ולמעשה מתחנת יבנה כבר הנוסעים לא יכלו לעלות, אז מי שהצליח נדחף ונדחף ונדחף, והרבה מאוד נשארו ברציפים, תוך כדי בוטלו או נתקעו קרוב לחמש רכבות בקווים שונים. אז מה בעצם צפוי? העבודות התחילו היום וימשכו ברצף שלושה שבועות עד חנוכה, אז יופסקו העבודות לשבועיים, ואחר כך שוב ימשכו לעוד כשלושה שבועות. קו הנגב המערבי יסגר בבני ברק מצפון, וביבנה מדרום, בין לבין תפעיל הרכבת היסעים. בחלק מהרכבות ישתנו התדירויות, ובחלק אחר יהיו פיצולים. רבים מהנוסעים פשוט ירדו היום בתחנות קודמות בקו, לא חיכו להיסעים, עלו לרכבות אחרות וגרמו בהן לעומס כבד. גם כמה מהתחנות במרכז הארץ סבלו מעומסים. תחנת השלום שליד מגדלי עזריאלי נראתה כך. החליפו רכבות, החליפו רצופים, בתחנת השלום אף אחד לא חשב לפתוח את השערים, ועכשיו ממשיכים להתייחס אלינו כמו לעדר בקר. גם בתחנת ההגנה לא בנויים להיקפי תנועה כאלה, וכך היא תיראה בשבועות הקרובים. מי שאמור להשתמש ברכבת בזמן הקרוב, גם אם לא בקווים שעוברים שינוי, יצטרך הרבה אוויר בריאות, ובעיקר הרבה סבלנות.